שאלה לרוני. איך אין לחמאס יחידה רקטית ביהודה ושומרון? איך רק בעזה יש יחידה רקטית? כי אתה נמצא בשטח, וכל לילה אתה... תודה רבה. אבל לא, זה שישבת בגוש קטיף, בכל הכבוד, לא ישבת ברחובות של עזה. החטא הקדמון, אגב, הוא לא 2005, החטא הקדמון הוא יבוא כנופיית רוצחים ב-1993, תוך אשליה שהדבר הזה יביא לך שלום ושקט, כאשר מנהיג הרוצחים שזוכה בפרס נובל לשלום, מבריח במכונית שלו, מתחת למושב, מבוקשים של ארגוני הטרור. מתחת לישבנו, אגב, אם אתה רוצה לדייק. נכון, מתחת לישבן שלו, מקום אטרקטיבי, ולכן, כשהוא יושב שם... מה הנמשל של הדברים שלך, שצריך להיות נוכחים בעזה, כמו ביהודה ושומרון? בתוך הסמטאות של ג'באליה עד יומנו האחרון? שהאשליות, בוא נגיד ככה, אם אתה לא רוצה שיומך האחרון יגיע מוקדם יותר, אולי אתה צריך להיות באופן הרבה יותר נוכח. סגן אלוף מם, סגן אלוף מם, היה גיבור ישראל, ממש. רוני סיפר לי מקצת מגבורותיו. אני לא צריך לגלות. איך הגענו למצב שהיחידות הסודיות ביותר של צה"ל צריכות לפעול 3 קילומטר מכרם שלום? איך? מה ההתרגשות הגדולה? אני רק כל הזמן אומר, מה החלופה? איך זה לא קרה ברמאללה? לכבוש את עזה? הפעם האחרונה ששאלנו מה הייתה החלופה, הסתיימה ביבוא ערפאת וחבר מרעב לכאן. עמית, לכבוש את עזה? זאת הייתה טעות קשה. תראה, יש ספר מרתק שאני מנסה כולם לקרוא, של אדם שהיה סיפורי זיכרון... כמו פוליטיקה. לא, אני אומר, זיכרון, אני אומר לכם, התשובה היא אחרת, זה לא ימין ושמאל הישנים, זיכרונות אבו יוסוף. זה אחד שהיה מראשי המינהל האזרחי בעזה. הוא, סתם, כמשל, פעם נתן לי אסמאעיל הנייה לצבוע גרפיטי בשנות ה-80 בעד החמאס, או נגד הכיבוש הישראלי. הוא אומר שהטעות הקשה ביותר של ישראל, גם ביהודה ושומרון וגם בעזה, הייתה שאנחנו העדפנו לייבל להם הנהגה מבחוץ מושחתת ורקובה, ולא לטפח את ההנהגה המקומית, למשל. אבל ברור שאתה עדיין עמית 4.5 מיליון פלסטינים שתיתן להם אזרחות. אני רק באמת שואל עמית. לא, אבל ויתרת... האם זו אלטרנטיבה? הרי הסיפור הדמוגרפי לא יכול לעבוד, מסיבה פשוטה. כי אנחנו ב-2005 סיפרנו לעצמנו את הסיפור הדמוגרפי, לכאורה נפטרנו מ-2 מיליון פלסטינים. מה שאתה אומר... אז איך הם ממשיכים להציק לנו? מה שאתה אומר, בשפה פשוטה, שהדרך היחידה לנסות להתמודד עם זה, זה להיות שם פיזית. בני גנץ נתן תשובה יפה פעם. הוא אמר, אנחנו לא צריכים לחיות על חרבנו לנצח, אבל לנצח נצטרך לחיות עם חרבנו. וזה נראה לי תשובה שמסכם את העניין, ולדעתי גם רוני, גם מועד וגם אתה מסכימים איתו. לא, אני שואל שוב, כי אתה משום מה לא עונה לי, וזה נדיר. אבל השאלה מתי אתה מניף? פתאום זה נהיה פוליטיקאי ומרואי. צריך להיות שם פיזית? יכול מאוד להיות שלא תהיה לך מנוס. רגע, מה זה עכשיו שאתה צריך? כשמטוסי חיל האוויר מפציצים ממעלה, אתה מבין מה זה אומר לנסות ולהיות פיזית בעזה? לא, אבל אני מבין גם מה זה אומר שלא. תסתכל, למה אנחנו במשדר מיוחד? למה אנחנו משדר מיוחד? כי נורו 600 רקטות. אם הייתי בא לרפי רשף, פועד חמו ורוני דניאל, ועמית, שלפני 20 שנה, ואומר להם, אתם יודעים, יום אחד ברצועת עזה הזאת, שאנחנו רצינו לעזוב אותה, כי הגיע מחבל מעזה ודקר את אלנה ראפ, בבת ים, וכל הארץ רעשה. לא כל כך פשוט, אבל חבר'ה, אנחנו בורחים מהדיון, כי לשיטתך גם לא צריך לסגת מלבנון. זאת הייתה הכוונה של עמית.